דיברתי עם בעל הקרון, הקרון של שבת. קודם שמעתי את זה מכלי שני שלישי. עכשיו שמעתי מפיו הוא. הוא היה אחד ממארגני המסיבות. מה שאמרתי לכם זה נכון, אבא שלו ביקש ממנו שהוא יבוא ולא יישאר שם. אבל מה היה? הוא מספר לי ככה. הוא לא התכוון להישאר, כי מאז שאמא שלו נפטרה הוא קיבל עליו שבת. הוא לא התכוון להישאר שם. ביום חמישי הוא התכוון כבר לקום אחרי המסיבה וללכת הביתה. והחברים הפצירו בו, תישאר, תישאר, תישאר. והוא לא רצה להישאר, אמר אני לא, אני זה וזה. בסוף הפצירו, הפצירו, אמר להם, טוב, אם תביאו את הקרון שלי לפה, שיש בו את כל התנאים לשמור שבת והכל, עם פלטה והכל, אז אני אשאר. הביאו לו, אנחנו הביאו לו, הביאו לו את הקרון. הביאו את הקרון, והוא התכוון להישאר, אבא שלו מצלצל אליו, בשלוש אחרי הצהריים. הוא אומר לו, איפה אתה? אומר לו, אני החלטתי להישאר, לא, וזה, ופה ושם, קיצור. הוא אומר לו, לא, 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 תבוא, אתה לא נשאר, ולא זה. בקיצור, אני אעזיר לך תשובה, לא אעזיר לך תשובה, בקיצור. השעה כבר חמש בערך. הוא אומר לו, תבוא, אומר לו, לפי הווייז, אני רואה שאני אגיע אחרי שבת ב-25 דקות. אני אגיע ב-6:20. השבת נכנסת כבר ב-55. אמר לו, תבוא, הכל יהיה בסדר, אתה לא נשאר שם. בקיצור, הוא אומר לחבר'ה שלו, אני משאיר לכם את המפתחות, הכל את הזה, אני נוסע, אבא שלי לא הצלחתי לזה, ואני חייב ללכת לשלום. בקיצור, הוא נוסע, זאת קפיצת הדרך נהיה לו, הוא הגיע ב-5:45 ונכנס לבית אצל אבא שלו ב-6:03. טוב, והחברים שלו לא היו 10, 7. השבעה האלה היו שם בתוך הקרון, וזהו. עכשיו התחיל הבלגן, אז הם סגרו את הדלת של הקרון. עכשיו הוא אומר לי, אתה יודע מה זה דלת של קרון? אתה מכיר דלת של קרון? זה קשקוש בגרוש, זה אתה נותן בוקס, וזה נפתח, זה לא פלה דלת. זה דלת של קרון, זה. הוא אומר, ניגש לשם, אחד מהמחבלים, ומנסה לפתוח את הדלת, ולא מצליח. לא מצליח, עוזב אותה אחרי קרב השעה, הוא חוזר, הביא פטיש. מתחיל לקסח את הדלת עם הפטיש, לא מצליח. לא מצליח. עוד פעם, בינתיים הוא יורה ויורים, והם ראו דרך חרכים שהיו שם בטריס, היו רואים את כל ה... איך הם יורים וצולפים באנשים והורגים אותם. בקיצור, עוד פעם, התפנה אליהם בחזרה, עוד פעם, מנסה לשבור את הדלת והכל, לא עוזב. ממשיך לראות על אלה שמסביב, ואחרי זה לקח את הנשק וטרררר, קצר את הקרון, מבחוץ, טרררר. זהו. אחרי כמה זמן הוא חזר עוד פעם, הוא לא יודע יש שם אנשים או לא, אבל הוא לא עוזב את הקרון. החליט להדליק אותו. ושפך שם חומר והתחיל להדליק. ולא נדלק הקרון. לא נדלק הקרון. ובינתיים הוא הלך, וזה עד שהגיעו חיילי צהל, ואף אחד מהם שבעה לא נפגע. שאלתי אותו, תגיד לי, מה איתם? הם קיבלו עליהם תשובה, משהו זה? אומר, לא. הם לא חושבים שזה נס. אמרתי לו, תביא אותם אליי, אני אדבר איתם. הוא אמר שהוא ישתדל. הוא אומר, אני ניצלתי בזכות כיבוד אבאים, והם בזכות שהביאו לי את החומר, שהביאו לי את הקרון שאני אשמור שבת. אני אמרתי, זה בגלל שהקרון הוא של שמירת שבת, עצם זה שהם היו בתוך הקרון הזה, שתמיד שמרו בו שבת, זה הציל אותם.
אבל הם אומרים זה לא נס. הם אתאיסטים, הוא אומר החבר'ה שלו. אתאיסטים. איך אפשר שבן אדם יגיד לא נס? הרי לא השאירו שם כמעט בן אדם שהיה בסביבה, ווידאו הריגה, וירו RPG, ועשו... הרי היו יכולים לפוצץ את זה עם RPG, והיה להם את כל הכלים. מה הבעיה לראות לתוך המנעול ולפתוח את הדלת? מה? אבל מן השמיים הראו שכל מה שמנסה, והוא מנסה בדרכים שלא יצליח, כל זה להראות את גודל הנס, נס אחרי נס ואחרי נס ואחרי נס, ואנשים מחליטים להישאר אתאיסטים, זה לא יאומן כי סופר. ספק אם ינתן להם צ'אנס נוסף, אם יקרה חלילה משהו. למה לבזבז ניסים על אנשים שלא מעריכים את הנס? לא יאומן כי סופר. אבל אם יבואו, אולי נציל אותם מזה. בכל אופן, מי שהקדוש ברוך הוא רוצה שישאר, אפילו על מנת לספר את הנס, אפילו מואבל ולא מבין את גודל הנס שנעשה פה, אחרים יבינו.